מה זה, מצלם? כן? מצלם אותנו. תתחיל! מה זה מרכז ווליום בשבילי? וואה. אני פה מההתחלה. אני בן 19 עכשיו עושה פה שירות לאומי. ובעצם אנחנו פה מההתחלה, אני עם הלהקה שלי פה, כל הקירות האלה פה, אנחנו בנינו במה ידינו את האמת. בנינו אותו מאפס בעצם, לא היה פה כלום לפני זה. זה ממש בית שלי בשבילי, ואני עובד פה בנוסף, מלמד פה, אני... בית השני ככה. זה כמו בית, ופה אנחנו לומדים להתפתח מבחינה מוזיקלית, וגם יש פה את הקטע המאוד חברתי, שזה כיף, כי זה כולם פה חברים של כולם, וזה ממש נחמד. וניר מאוד עוזר לנו עם הנגינה, עם הכל, בקטע של כתיבה, של הקלטות, של עבודה בתור הרכב. כל פה זה חוויות, כל הרגע פה זה רגע כיף. אנחנו אוהבים לבוא למרכז ווליום בגלל שיש פה היום. זה הבית שלנו, זה המקום שלנו, אנחנו מנגנים פה, אנחנו עושים את מה שאנחנו הכי אוהבים, אנחנו משתחררים פה והכל, זה הכי כיף בעולם, וכל האנשי צוות פה שהם אחים בשבילנו, ואחים משפחה בשבילנו. וזהו, ובזה אנחנו אוהבים אותם, ואת מרכז ווליום. הייתי נכנס לפה או לא נכנס לפה, באמת שהייתי מפסיד המון ולא הייתי לומד להיות כמו שאני עכשיו. נכון שזה נשמע כמו קצת מוגזם, שזה שינה אותי, אבל הגעתי לפה וקיבלו אותי יפה, הבית שלי פה, אני באמת שאני לא יכול בלעדיו. היה לנו מלא קטעים שנתקענו ויש מחסום כתיבה מעצבן ויש מלא דברים, אבל אז מה שזה ככה, כאילו... כל עוד אתה פה ואתה יושב ואתה עם מוזה במתנס ואתה יושב ואתה עם דף ועט ואתה יכול להוציא עולמות. פה אני פשוט מצאתי מקום שאני יכול להיכנס אליו בלי שאני ארגיש כאילו שאני לא מבין או שאני פשוט אאבד את כל מה שאני יודע ופשוט אצטרך להיות כזה מישהו בצד. אני פשוט מרגיש פה שאני יכול לדבר פה עם מישהו, שאני יכול להבין פה דברים, ללמוד. זה בשבילי כמו הבית.